אז נרשמתי לאתר היכרויות, שם הכרתי את שרה משדרות. זה זרם כה יפה, אז הזמנתי לקפה הלילה אצלי בחצות. התלבשתי מאוד מחויית וחשבתי על הכל טוב כמעט. הנרות מוכנים, הקומקום כבר דולק, חושך יורד על הארץ, זמן ממשיך להתקצר. השעה ובדלת דפיקה, היא עומדת עליי מביטה. היא אמרה לי שאני מכוער ושיש לי מפרצים בשיער. הפנתה את הראש לעשות את דרכה לביתה מלאת אכזבה. היא אמרה שלי גובה בכלל וחשוב לה מאוד גם משקל, ואמרה לי תפסיק לזייף את התמונות מנוול. כי להיות מכוער בלב של זהב אף אחת לא תאהב, אבל לא אתייאש. את ציפי הכרתי בחג שכולו תחפושות, תחת שקונים באף היא איננה יכלה אז לראות. היא אמרה שבשבת אין לה שום תוכניות, שאלה אולי אם בא לי איזה סרט לראות. ננצל את החופש, ננצל את הזמן, והרגשתי כמו תמיד שוב מוכן. הדרך קצרה ומייגעת, להצליח באושר לגעת. כל השכונה גיחכה כשעמדה בכניסה, אותה ציפי אצלי בדירה. היא אמרה לי שאני מכוער ושיש לי מפרצים בשיער. הפנתה את הראש לעשות את דרכה לביתה מלאת אכזבה. היא אמרה שלי גובה בכלל וחשוב לה מאוד גם משקל, ואמרה לי תפסיק לזייף את התמונות מנוול. אז התארחתי עם חבר ועם כמה מכרים שישיג לי את מיכל היפה בת השכנים, וביחד נהיה מאושרים. אז הלכתי לעשות ניתוח פלסטי, והלכתי להוריד בשומן, והתחלתי להקפיד שוב על כושר, לחלבון שוב אני נאמן. לא השארתי מקום לפסילה מצידה של מיכל, אך בכל זאת קיבלתי דחייה מצידה, וכל זה בגלל מכוער ושמן על אופי מוזר, שיהיה לה קשוב, שיהיה נאמן, שיגיד לה מילות אהבה. היא איננה רוצה עוד דוגמן, ונמאס לה מסתם גבר חרמן. לסיפור הזה יש מסקנה יחידה, שעדיף לי